אתם מאזינים לפודקאסט מבית חכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. מגישים שרה בק וחכם חזי כהן. חכם חזי, אנחנו הולכים עכשיו לתשח"ט. שנת הקמת המדינה. רגע אחרי הקמת המדינה, ורגע אחרי החגיגות. כן. בעצם אנחנו מיד הולכים למלחמה. נכון, נכון. ברקע פלישת מדינות ערב, ומלחמות בכל רחבי הארץ, קרבות, והרבנות הראשית מכריזה שמצווה להשתתף בעבודות הקמת הביצורים, כמובן גם בשבת. פיקוח נפש לאומי. בעצם יש לאורך הגבול, בעיקר מול מצרים וירדן, צריך לעשות ביצורים. ממש. שוחות. כן, נספר על ירושלים, וזה ממש סיפור של מבית לבית. בית אחד יכול להיות עמדה ירדנית, וכמה מטרים כבר זו עמדה ישראלית, והם מנסים להיכנס פנימה, ואנחנו מנסים לבלום אותם, וצריך לחפור שוחות וליצור מחסומים, והרבנות הראשית מכריזה שאפילו בשבת, וכמובן שהרבנים הראשיים, הרב הרצוג והרב עוזיאל, מובילים את המהלך. כלומר, פיקוח נפש, אין ברירה. כן, אפילו הייתי אומר, זה לא פיקוח נפש אישי, זה פיקוח נפש לאומי, זה מלחמת מצווה. ברור שצריך לחלל שבת, ועדיין, את יודעת, קשה לאדם ששומר שבת, זוכר בתוך חייל, פתאום לעשות דברים בשבת, זה מוזר, למרות שזה מותר. כן. ובאותו ליל שבת, מפקד ההגנה בירושלים, דוד שאלתיאל, יוצא לסייר בקווי הביצורים ולדחוף קצת את העבודה ולקדם את העניינים. פוגש והוא בטח צעירים שככה סוחבים שקי חול וחופרים. בדיוק, תנועה עירה ופעילות של אנשים צעירים, ופתאום הוא רואה איזה דמות של יהודי קצת מבוגר, קשיש, חופר. והוא ניגש אל האיש, והוא מגלה שזה לא אחר מאשר הרב עוזיאל בכבודו ועצמו, הרב הראשי לישראל הראשון לציון. וואו, עומד שם וחופר שוחה. ודוד שאלתיאל קצת בשוק, הוא אומר לו, כבוד הרב הראשי, אתה חושב שלא נוכל לבצר את ירושלים בלעדיך? יש לי הרבה אנשים שעשו את העבודה, תחזור הביתה. והרב עוזיאל אומר לו, מה פתאום, אני לא מוכן לחזור הביתה, אני צריך לך שני דברים. אחד, צריך דוגמה אישית. אי אפשר להגיד לאנשים לצאת מהבית, ובשבת לחפור שוחות כשאתה נשאר בבית. אתה צריך לצאת. זה מה שנקרא ממני, תראו וכן תעשו, שכתוב בבה"ד 1, בעצם הרב עוזיאל אומר, אגב, אני אומרת לך בסוגריים, המפקדים, המגדים במלחמת העצמאות, לא תמיד הבינו כמו היום שברור שהם נמצאים ראשונים בקרב. אז אולי הוא לימד אותם משהו באותה תקופה. לא ידעתי את זה. והוא אומר, קודם כל דוגמה אישית, אני רוצה שכולם יבינו שזה לא בדיעבד, אלא מצווה גדולה, וצריך לעשות את זה, והנה אני פה. והדבר השני, יש פה מהלך גדול, גם אני רוצה להיות שותף. גם אני רוצה באמת של זה, אני רוצה להיות פה חפש. בדיוק. תן לי גם לקחת חלק בעצם במלחמת המצווה הזאת. נכון, נכון. ואני חושב שיש פה קודם כל סיפור יפה על מה המקום של אדם בשעה הזו. שאלתיאל, מפקד ההגנה, מסתכל על הביצורים, אומר, בחור צריך יכול לעשות את העבודה, בוא, כבודך, מתוך כבוד, מתוך הערכה עצומה. כן. אומר לו, אתה תישאר בבית והצעירים יעשו את העבודה. אני חושב שהרב עוזיאל אומר שני דברים, שיש ביניהם מתח. מצד אחד הוא אומר, אני מנהיג, אני יודע שאני מנהיג, ומה שאני עושה יש לו משמעות, ואכן אני צריך להיות ראשון שם, וכולם צריכים לראות שגם אני חופר בשבת, ולכן ההיתר הזה הוא לכתחילה, והוא מותר באמת. הדבר שני, אני גם רוצה להיות חפש, אני מוכן להיות חפש בסיפור הזה של הביצורים של ירושלים, והבו זמניות הזו, להסכים להיות חפש, ולהסכים להיות הרב הראשי בו זמן, באותו זמן ממש, במהלך החפירות, קודם כל זה אומר דבר גדול על הרב עוזיאל עצמו. כן. אז גם אומר משהו, אני חושב, על כל הסיפור הזה של הציונות, ושל הקמת המדינה, שיש פה איזה מפעל באמת גדול, באמת עצום, באמת פלא. כן. שהרב עוזיאל אומר, אני רוצה להיות חלק ממנו. כן. בכל החלקים. אני גם אכתוב פסקים. כן. ואני גם אחפור שוחות, אם צריך. ואתה יודע מי עוד עשה את זה? מי עוד עשה את זה? בעצם?
דוד שאלתיאל, מפקד ההגנה, גם הוא יכול היה להיות באיזשהו מקום אחר, והנה הוא הולך בין השוחות. הוא בעצמו גם חייל פשוט מקסים. והסיפור הזה, אגב, מלמד, הוא פתח לראות את דמותו של הרב עוזיאל, אחד מגדולי ההוגים הציונים הדתיים, שעוסקים ברעיון הזה של עצמאות וריבונות והקמת המדינה, אבל זה כבר לפוסט אחר. כן, הרב עוזיאל והציונות, באמת פרק נפרד בפני עצמו. חכם חזי כהן, תודה רבה. תודה רבה, שרה. האזנתם לחכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. פודקאסטים נוספים תמצאו באתר חכימה מבית מתח, בתמיכת משרד החינוך, קרן אביחי ומשרד ירושלים ומורשת.